זה המעלון, ככה יהב נוסעת כל יום. יהב דודוביץ' מקריית אתא, ילדה בת 5, המאובחנת עם שיתוק מוחין, עם 188% נכות ו-100% ניידות, הגיעה מהר מהמצופה. היא נולדה פגה בשבוע 27, במשקל 930 גרם. היא מאובחנת עם שיתוק מוחין, שזה בעצם משפיע, כמו שאפשר לראות, על כל הגוף שלה. אוריאן ויוסף דודוביץ', הוריה של יהב והורים לשתי בנות נוספות, עושים הכל על מנת להקל עליה. אני לא צריכה שתראה אותי נשברת כל פעם. אני רוצה להישאר חזקה בשבילה, לא לבכות, להישאר, בוא נגיד, עם לוחמנות, ואני לא צריכה שבת שלי תראה אותי במצבים האלה. בעקבות מצבה הרפואי המורכב, יהב מתניידת עם טיולון שיקומי, אשר מותאם למצבה הבריאותי ומאפשר לה ישיבה יציבה ובטוחה. את יודעת לפנות לשם? תנסי לפנות. כן, יפה מאוד. מגיל 3, יהב אמורה לעבור מכיסא בטיחות של תינוקות לטיולון מותאם, אך משקלה הנמוך בעקבות מצבה הרפואי והתימות של המכון הרפואי לבטיחות בדרכים של משרד הבריאות, מונים ממנה לנסוע בבטחה, בכך שהם לא מאשרים להוריה רכב עם כל האביזרים. כשהרכב לא מוגדר רכב לאביזרים, עם אביזרים מיוחדים, אין מקום גם בהמשך, אם אני אעבור לממונה, היא מתאמנת עכשיו לכיסא ממונה, אין מקום לכיסא הזה, לא יהיה מקום, ואז לכי תעברי עוד ועדה, ועוד פעם טרטור, ועוד פעם תהליך כזה, וכל פעם, כל שינוע כזה, זה תהליך. עכשיו, שתמיני שאם אני לוקחת עכשיו את הרכב, מה שמאשרים לי זה כל 5 שנים. יצאנו יחד עם אוריאן, התינוקת בת השבוע, ויהב שהגיע מהגן בהסעה נגישה, לרכב הפרטי שלהם, על מנת להבין את הסאגה המורכבת עם מה הם מתמודדים, בכל פעם שהם צריכים להתנייד ברכבם. העגלה הזאת שוקלת כמעט 20 קילו, משהו כמו 17-18 קילו. שתביני שעשיתי את זה בהיריון בחודש 9. במהלך הנסיעה, ליהב תמיד הראש נופל, נכון? ויושבת לא טוב. הראש שלה תמיד נופל ככה וככה. כבר שנתיים שהם נמצאים בדין ודברים מול משרד הבריאות והגופים הנוספים שמעורבים בנושא. כשבית המשפט גם הוא מעורב בסאגה. אך לטענת הוריה הם לא מצליחים להגיע להסכמות, ולעיתים נאלצים להמתין לתשובות הוועדה חודשים ארוכים. הם מרימים את העגלה הזאת כל יום. הם אלה שצריכים להתמודד עם הקושי היומיומי הזה של לצאת מהבית, לחשוב פעמיים לקחת אותה לחברים, לא לקחת אותה לחברים. המשפחה לא מעניינת אותם. כמות הילדים שיש לנו בבית לא מעניינת. זה שאני צריכה איכשהו לתמרן כמה עגלות. דודוביץ' לא מבקשת רחמים עבור ביתה. היא ובעלה יוסף מצליחים לפרנס את הבית, אך אין להם תקציב לרכוש את הרכב המותאם והמעלון ללא סיוע של משרד הבריאות והנוגעים בדבר. אם הם לא מאשרים לך אביזרים מיוחדים כמו המצב שלנו, אני צריכה לשלם לפחות 50% מהשווי של הרכב, שזה יוצא בערך 100,000 שקל. אין לי 100,000 שקל לשלם. זה עוד סיפור על ילדה מיוחדת שהוריה נלחמים ברשויות על מנת להעניק לה את החופש והטיפולים שמגיעים לה. נדמה שבמדינת ישראל 2022 החלשים ביותר בחברה הם אלו שצריכים להילחם במי שאמורים לעזור ולדאוג להם. בסך הכל מבקשת את הזכות שלי.